מאז שהייתי ילד קטן, לא הבנתי אף פעם באמת מה זה שואה. פשוט לא, אף פעם לא קלטתי באמת את המושג הזה. לא הצלחתי לקרוא ספרים על זה, לא הבנתי על מה מדובר. עד היום, גם כשאני שומע את האנשים שדיברו פה עד עכשיו, שלוקחים את השואה כאיזה סוג של חוויה אישית, או איך היא השפיעה עליהם או משפיעה עליהם, אני מצטער מאוד, אני לא מתחבר לזה. יותר מזה, השואה בשבילי היא לא יום חג ולא יום שמח, היא יום עצוב מאוד, שבהרבה בחינות, אם אתה מבין באמת מה זה שואה, יכול להיות שאתה עלול להגיע למסקנות מאוד קשות. במקום לדבר על השואה עצמה, אני מעדיף לדבר על איך אנחנו חווים את השואה במדינת ישראל. במדינת ישראל זוכרים אותה כילד, אני זוכר, יום זיכרון, הייתה גבורה, אני לא מבין על איזה גבורה מדברים. הדבר שהכי חסר לי, ובמיוחד במדינה כמו שלנו, במיוחד שאנחנו רואים באירועים הרבה יותר קטנים שקוראים לזה, זה חשבון נפש. ולכן אנחנו מתפזרים לכל מיני מקומות, והולכים לכל מיני כיוונים, כי אנחנו שוכחים את החשבון נפש שלנו. והחשבון נפש הוא, איך הגענו ליום הזה? איך קרה שעם דגול, שתרם כל כך הרבה לאנושות, שעשה כל כך הרבה דברים, בסופו של דבר, ובואו נגיד את האמת, הלך קצר לטבח. 90%, 95%. מה קרה שם? זה תמיד סקרן אותי ותמיד הטריד אותי, ואני חייב לעשות שעשיתי חיבור לעצמי בין המאורעות שאני חווה אותם כילד, כנער מתבגר וכבוגר פה במדינת ישראל, לבין השואה. בואו נלך טיפה אחורה. במשך מאות שנים, העם היחידי במערב אירופה שלא התנצר ושמר על הדת שלו, היו היהודים. התגובה של הנוצרים הליברליים האירופאים, שהרבה אנשים מהחדר הזה כל כך נהנים לחכות אותם ולדבר במילים שמשתמשים בהם, מאוד לא אהבו את העובדה הזאת. הם מיררו להם את החיים. רדיפות, עלילות דם, קשיי פרנסה, לימוד, מיסים כמו של בהמות, הפכו אותם בעצם לקבצנים והפכו אותם להיות בשוליים המנודים של החברה. ככה היהודים חיו במשך שנים רבות. כתוצאה מהלחץ העצום הזה של מאות השנים, וצריך פה להגיד מילה טובה ליהודי השטטל שהחזיקו מעמד. כי חלק גדול מהיהודים של אירופה, ואל תיפגעו, חלק מיורשיהם יושבים פה בחדר הזה, לא עמדו בלחץ. הם לא החזיקו מעמד. איך מגיבים מול הלחץ הנוצרי הכביר הזה? מול העוני, מול הדחיות, מול הנלהגות. שתי תופעות מרכזיות. התופעה הראשונה במאה ה-18, קמה תנועת ההשכלה. אנחנו לא נדבר יידיש, נוריד את הספרנים היהודים שלנו, נשכח מהמצוות לאט לאט, ומכאן הדרך להתבוללות קצרה מאוד. הדבר השני שקורה, מתפתחת שנאה עצמית. אם כל כך הרבה זמן וכל כך הרבה אנשים אומרים עלינו כל כך הרבה דברים רעים, כנראה שיש בזה משהו. ולא רק זה, חלק מגדולי האנטישמים באירופה היו יהודים. מקובלת ידועה ממרה באוסטריה, שעד שהיהודים לא לקחו את האנטישמיות והתחילו להפעיל אותה כנגד עמם, אף אחד לא התייחס לזה ממש ברצינות. ועוד, אני רוצה לתת לכם דוגמה, ליהודי אנטישמי במשרה בכירה בממשלת גרמניה, שאומר שלא רק שהיהודים צריכים להתבולל, אלא הם גם צריכים להעריך את הגפיים שלהם ולהעריך את האף שלהם. ואז אולי אחרי כמה דורות יש סיכוי שהם יתקבלו לחברה האירופאית הנוצרית. לא כל היהודים לא נשברו ולמדו בלחץ, אבל עם הזמן יותר ויותר יהודים לא עמדו בזה, זה באמת קשה. ואז כידוע, אם אתם מכירים את המשפט המפורסם, שיהודי לא עושה קידוש, הגויים עושים הבדלה. שיהודים מפסיקים לשמור על המסורת, ושוכחים שהם יהודים, שי גולדן, והם פשוט פוסט-מודרניסטים, רוצים לדבר עם כולם ולשמוע את כולם, זה מאוד נחמד. אבל מה מיוחד אותך כאדם יהודי? מאיפה באת? למה חזרת מאירופה לפה? למה ההורים שלך הגיעו לפה? למה? לדבר על נאורות? אני אספר לך איך הנאורות התחילה. הנאורות התחילה כחלק מצב של תנועת ההשכלה, להגיד ליהודים, רבותיי, איך תשתלבו בחברה שלכם? אם החברה הנוצרית שואפת להיות נאורה, כי באמת בינינו, אל תגידו את זה, כי זה לא מקובל, הייתה חתונה מאוד יפה, אבל החברה האירופאית היא ברברית, היא רצחה מיליונים, היא נלחמה ונהרגו בעשרות מיליונים,
כמו שבאף יבשת לא קרה. אותה יבשת, אותם תושבים של היבשת, שרוצו להיות אחרים. השאיפה האולטימטיבית שלהם היא להיות נאור. אז מה יעשה היהודי שהוא רוצה להיות כמו החברה שהוא חי בה? כי הוא חייב להתקבל, כי אין לו אוכל, כי לא מקבלים אותו ללימודים. הוא רוצה להיות נאור. יכלנו לחשוב שאחרי השואה, קרתה השואה. למרות כל הניסיונות האלה, למה זה קרה? מה חלק מהדברים שהציל את העניין הזה? כשיהודים התנהגו כמו יהודים בשטטל ובאירופה, שנו אותם. כשלאט לאט הם התבוללו יותר ונעשו יותר כמו הגויים, הנוצרים ממש נטרפו מתיעוב. האם היהודי שבזנו לו וכל כך לאטנו לו, הוא פתאום כמונו? ולא רק זה, לפעמים הוא גם עולה לנו ומצליח. זה נגד את התפיסה הבסיסית שלהם, וזה נגד את האמונה שלהם. ולכן החלק הראשון של השואה היה להחזיר את היהודים למעמד הקודם שלהם, למעמד של האדם שהוא מנודה ונמצא בצד של החברה. 200 שנה לפני השואה, בפעם הראשונה שמו טלאי צהוב, כאשר בדיוק שנים ספורות, כאשר החלו הרעיונות של תנועת השכלה לצאת, מבחינת שאנחנו מורידים את הסימנים שלנו מעצמנו, הגוי מצמיד לנו סימנים. אני אגיד לכם למה באתי לפה ממחמש, כי באמת זה פשוט ייאוש, כמתנחל, כימני, כאחד שחשב מההתחלה שהם הסכמי אוסלו, בקשר למה שהוא דיבר מקודם, הם אסון, כחלק מקבוצה שכל מה שהקבוצה הזאת אמרה על הסכמי אוסלו קרה. אף פעם לא הבנתי בתוכניות טלוויזיה שהשתתפתי ובדיונים, מה, אתם לא רואים מה קורה? אתם לא רואים אם יש לכם עסק? אתם באמת חושבים שהמהפכה עכשיו בעולם הערבי זה כיכר תחריר שלנו? זה המהפכה הדמוקרטית שלנו? אתם לא מבינים שהם רוצים לרצוח אותנו? אתם לא מבינים שהם שונאים אותנו? אתם לא מבינים שהם לא מקבלים אותנו פה? וזה לא, אין פה שום ויכוח על אדמה? אתם באמת לא מבינים את זה? ולא הבנתי, באמת לא הבנתי. ואז יום אחד הגיע יום השואה. ואמרתי לעצמי, שמעון, אתה מבזבז את הזמן שלך. 250 שנה. יהודים מנסים להתקבל, עושים הכל, מאמצים את ההבלים הכי גדולים שיש לנוצרים, שהם בסך הכל חקיינים עלובים של היהודים. את כל ההבלים, לא קיבלו אותם. מגיעה השואה שקוטעת באיבה את כל ההשתלבות של היהודים. ואז אתה אומר, זה בטח ייפסק. הם באים לארץ, למה? איך הגענו לארץ? כי נכשלנו. אף אחד לא רצה להגיע באמת. כשתנועת ההשכלה התחילה, היא רצתה להשתלב. אחרי זה התחיל נצר מזה, כי לא הצלחנו. מגיעים לארץ ישראל. ואז אתה אומר, יקרה משהו חדש. אבל לא קורה משהו חדש. אותם אנשים ממשיכים את אותם פזמונים להתקבל לחברה. להיות פופולרי כלפי הגויים. איך רואים את זה? נאכל חומוס בדמשק. קו ישיר עובר בין אכילת חומוס בדמשק ללהיות נאור. חבר'ה, אנחנו רוצים להשתלב במרחב. אנחנו רוצים להיות כמו כולם, אנחנו לא רוצים להיות שונים, אנחנו לא עומדים בלחץ. נדבר על הומניזם, נאורות, ונעשה את זה פי מאה יותר טוב מכל מה שכולם עושים. אני רוצה להגיד לכם, זה לא ילך. זה לא הלך, זה לא הולך, וזה לא ילך. יש מדרש יפה על השינוי בין השם יעקב לשם ישראל. כשיעקב נולד, הוא בטרגדיה, יש הרבה טרגדיות בתנ"ך, הוא גם שני, הוא גם אוחז בעקב של עשיו. הוא עוקב אחריו. זה השלב הקדום שלנו. שלב אחר שהמלאך תופס לא בירך, הוא הופך להיות משהו אחר. הוא הופך להיות עם סגולה. אתם לא אוהבים את זה, אבל מאות שנה של ניסיונות הראו שלא יעזור שום דבר. אנחנו יהודים, אנחנו צריכים לדבר כמו יהודים, אנחנו צריכים להתנהג כמו יהודים, אנחנו צריכים להתפלל כמו יהודים. אנחנו צריכים ליצור שיח שבבסיס שלו הוא יהדות. אפשר לשאול דברים אחרים, אבל אנחנו יהודים, בגלל זה אנחנו פה, רק בגלל שאנחנו יהודים. כי אם אתם עושים את החשבון ההיסטורי האמיתי, אם אתם משווים את היהודים מהשטטל למנדלסון, שבישר את בשורת ההשכלה, למנדלסון לא נשאר לנו צאצאים. כמעט אף אחד לא נשאר יהודי. לעומת אותם צאצאים של השטטל, לנגד עיניכם ממש מתרחשת מהפכה. אתם אולי לא שומעים אותי. אני גדלתי פה בתל אביב, ממש שני בלוקים מפה. אבא שלי זיכרונו לברכה גדל פה בשכונת מונטיפיורי.
חיים היו אחרים. אנשים לא דתיים היו במסה הרבה יותר גדולה. המהפכה בדרך, אתם לא שומעים, אבל הרעם נשמע מרחוק. ואני קורא לכם, אתם אחים שלי, אם אתם תתעלמו מהמציאות, המציאות תעלים אתכם.